שלום וברוכים הבאים. בסרטון זה נציג בפניכם את מחשבון הקילומטר בתוכנת האיתם. תחילה נקים מסלול. ניקח מוצא תל אביב. ניתן אפילו לרשום את הקיצור. לירושלים. שימו לב, המרחק מתבצע אוטומטית. נשמור ונצא. ניגש לתנועה חדשה. ונדלג ישירות למסלול. נכניס את המסלול. חישוב הקילומטרים מתבצע אוטומטית, לא צריך ללחוץ על שום כפתור אחר. ניתן לשנות במלל חופשי. למשל, חיפה. וחישוב הקילומטר מתבצע שוב. על כל שאלה ניתן לפנות למוקד התמיכה שלנו, נשמח לעמוד לשירותכם. תודה רבה והמשך יום נפלא.